שלום וברכה מוריי ורבותיי, דיברנו על הקנאה והתאווה והכבוד, ולכאורה הקנאה והכבוד הם שני דברים שקשורים בין האדם לבין הסובבים אותו, בגלל שהוא מתייחס בקנאה למה שקורה אצל האחרים. באותה מידה הוא מתייחס לכבוד שהוא דורש מהאחרים שיעניקו לו. אם כך, מה טבעה של התאווה שכל כך נדבקת לשני הדברים? למה חשבנו שמה שגורם לאדם לרכוש רכב מיוחד או דירה מיוחדת בגלל שאכפת לו מהאחרים, בגלל שהוא מסתכל על האחרים, זו גם הסיבה שהתאווה היא אחת מהטעמים שגורמים לו לרכוש את אותו רכב? שימו לב טוב מוריי ורבותיי, תאווה יש לכל אדם בעולם, היא משהו בריא, היא משהו שהאלוקים ברא, אבל האלוקים ברא את התאווה בצורה כזו, תעבוד למענה ותקבל אותה בצורה מושלמת, לא תקבל אותה או תחטוף אותה או תגנוב אותה ולאחר מכן תשלם עליה. הגנב והעובד שניהם בעלי תאווה לכאורה, בעוד העובד חודש שלם עושה את המוטל עליו בכדי לקבל משכורת ולספק את תאוותיו, הגנב מספק את תאוותיו מיידית על ידי גניבה, ולאחר מכן משלם על כך ביסורי מצפון, במשפטים או אפילו במאסר או בתשלומי כפל. מה זאת אומרת? זה אומר שבעל תאווה במובן הגרוע של המילה הוא אותו אחד שלא מוכן לעבוד למען התאווה שלו, הוא אותו אחד שרוצה אותה כאן ועכשיו, בעוד שאדם בעל תבונה שומר את התאווה לאחר תקופת העבודה. יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים, התורה מעידה עליו, ויר מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה, וית שכמו לסבול, ויהי למס עובד. כלומר, יששכר ראה עד כמה כיף לנוח, הלך והחליט לעבוד כמו חמור. מה קרה לך יששכר? אם המנוחה טובה כל כך, לך תשכב ותנוח. אמר יששכר, אני רוצה לנוח ואני אוהב לנוח, אבל המנוחה האמיתית היא לאחר העבודה, כאשר אתה יודע שיש לך ממה לאכול ולפרנס את בני המשפחה. לעומת זאת, מי שהולך לנוח לפני העבודה או על חשבון העבודה, הרי שמנוחתו אינה מנוחה והיא לא מנוחה שלמה. זה גם מה שגורם לאנשים לרכוש את מה שהם לא צריכים. הם מסתכלים על המנוחה של האחרים והם לא חושבים על העבודה של האחרים, הם מתמקדים רק בתאוות ובמנוחות והם רוצים לקחת רק אותם מבלי לקחת את ההשקעה. תוצאה בלי השקעה לא קיימת בעולם. רק מי שנבון בשכלו ויודע לעבוד בכדי להגיע לתוצאות של התאוות האמיתיות והחיוביות, זוכה לחיים שלווים ומאושרים, לחיים נקיים מרגשות אשמה, לחיים של עושר. ברוכים תהיו.